לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. זה לא סוד שהישראלים אוהבים רכבי פנאי, והאמת, זה לא שונה גם משאר העולם. בדומה ליצרניות אחרות, גם מיצובישי החליטה להתמקד בתחום רכבי הפנאי, להגדיל את היצע רכבי הפנאי שלה ולהוסיף לאוטלנדר אח קטן וחמוד. מיצובישי ASX. וכן, הוא קטן יותר מאוטלנדר, אבל הוא עדיין גדול יותר משאר רכבי הפנאי הקטנים, לכן הוא שייך לסגמנט רכבי הפנאי הקומפקטים. מיצובישי ASX הוצג לראשונה בתחילת שנת 2010, כאמור על בסיס פלטפורמת האוטלנדר של אז. כדי להשאירו עדכני לאורך השנים, מיצובישי העבירה אותו מספר מתיחות פנים. האחרונה שבהן הייתה בשנת 2019, אז זכה ה-ASX לעיצוב חדש לגמרי בחזית, עדכונים לסביבת הנהג, תוספות לרשימת האבזור ועוד. גם המנוע חדש. למרות שהנתונים דומים לעבר, הוא בנפח 2 ליטרים, הוא מפיק 148 כוחות סוס. תיבת הילוכים חדשה גם היא, והיא נלקחה ישירות מהאקליפס קרוס. המחירים של מיצובישי ASX מתחילים ב-141,000 שקלים לרמת גימור אינטנס ומגיעים ליד 154,000 שקלים לרמת גימור פרימיום. אבל רגע לפני שממשיכים, אני מזכיר שלא מדובר במבחן דרכים אלא רק היכרות כללית עם רכב הפנאי הזה. אם אתם רוצים לראות את המבחן המלא כולל ביקורת לטוב ולרע, ייכנסו לקישור בתיאור הסרט. אוהבים את הסרטונים שלנו? רוצים לראות עוד? ייכנסו לעמוד של אוטו ביוטיוב, יירשמו ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי להישאר מעודכנים. מבחינת העיצוב החיצוני, במתיחת הפנים האחרונה, מיצובישי עיצבה מחדש את כל החזית של ASX, בעיקר כדי לתת לו מראה עדכני ומודרני. ניתן לראות את הסבכה הגדולה והבולטת המאותרת בניקל, יחידות התאורה החדשות מסוג לד מלא, איתורי ניקל בצורת C הפוכה ופנסי הערפל הגדולים. מהצד בולטים חישוקים נעים, כל זה מייצר הופעה נאה ואתלטית למדי. בואו ניכנס פנימה. טוב, יש פה תחושה כללית של מעט בייסיק. אני נכנס ואני יודע איפה כל דבר נמצא. הפשטות הזאת גורמת לנו לתפעל את המערכות בצורה קלה, נוחה וטבעית. והאמת שבעידן שלנו, מרובי המסכים, זה לא מובן מאליו. המרחב כאן מצוין, לא מעט בזכות הקונסולה המרכזית הנמוכה, מייצרת כאן תחושה אוורירית במיוחד. איכות ההרכבה והגימור מוסיפות לתחושה החסונה. מושב הנהג נוח למדי, נאה למראה, שדה הראייה כלפי חוץ טוב, מראות הצד גדולות, וזה נוח, בעיקר בתמרונים עירוניים. המושב האחורי נוח בהחלט מספק לי שני נוסעים. יש מקום לברכיים, מקום לראש, מרחב מפנק לכפות הרגליים, שקי USB ומשענת יד מרכזית עם מקום לכוסות או לבקבוקים. מבחינת האבזור ברמת הגימור אינסטייל שנמצאת איתנו כאן היום, האבזור עשיר בהחלט וכולל חיישני גשם ותאורה, פדלים מאחורי גלגל ההגה, תאורת לד מלאה, כניסה וענה ללא מפתח, מצלמת נסיעה לאחור, מערכת מולטימדיה בהתקנה מקומית עם קישוריות לאנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, חישוקי 18 אינץ' ועוד. מבחינת אחסון, יש מקום לבקבוקים בדיפוני הדלתות, בקונסולה המרכזית יש מקום לטלפון, מקום לבקבוקים, תא אחסון במשענת היד ותא כפפות. נפח תא המיטה נמצא בצד הצנוע של הסגמנט 387 ליטרים, אבל הפתח רחב מבנה יעיל בהחלט יכול לספק משפחה שמטיילת. יש תאורה, שטח אחסון בצדדים, ווי הגינה, ואם נקפל את המושבים האחוריים נקבל שטח אחסון גדול משמעותית. רגע לפני שממשיכים, אם אתם רוצים פרטים נוספים על המיצובישי ASX או כל רכב אחר שנמכר בישראל, ייכנסו לדף הדגם באתר של אוטו, תוכלו למצוא שם את כל הפרטים וגם לקבל הצעת מימון אטרקטיבית. ואם אתם רוצים לקנות רכב חדש, יתקשרו עוד היום, כוכבית 3262, הייעוץ חינם. מיצובישי ASX מוצע בישראל עם יחידת הנעה אחת, מנוע בנזין אטמוספרי בנפח 2 ליטרים, המפיק 148 כוחות סוס ומומנט של 20 קגם. וזה משודח לתיבת הילוכים רציפה עם 6 הילוכים קבועים מראש. צריכת הדלק הממוצעת לפי מבחן הדרכים המאומץ של אוטו עמדה על כ-11 קילומטרים לליטר. זה בהחלט סביר. מיצובישי ASX נבדק על ידי היורו NCAP, זה היה מזמן, בשנת 2011, אז הוא זכה ל-5 כוכבי בטיחות. מבחינת מערכות הבטיחות המתקדמות, יש לו בלימה אוטונומית עד 80 קמ"ש ומערכת התרעה על סטייה מנתיב. לסיכום, מיצובישי ASX הוא רכב ותיק למדי, וזה לפעמים מורגש בתחומים מסוימים. עם זאת, כרכב משפחתי הוא מבצע את מטלות הנהיגה באופן ראוי לחלוטין, נוח לתפעול, והמחיר האטרקטיבי משאיר אותו רלוונטי גם היום. אהבתם את ההיכרות שעשינו עם ASX? רוצים לראות סרטונים נוספים? ייכנסו לעמוד של אוטו ביוטיוב, יירשמו ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי להישאר מעודכנים. ואם אתם רוצים לקנות רכב חדש, יתקשרו עוד היום, כוכבית 3262, הייעוץ חינם.